כל שנה בינואר הרבה אנשים מכל העולם באים לטבריה. הם באים לרוץ במרתון הכי נמוך בעולם. הם רצים 42 קילומטר ליד הכינרת. זה לא קל. השנה אני רוצה להשתתף במרתון הכינרת, אבל אני לא יודעת איך להתאמן. אתה יכול לעזור לי? בטח, אנחנו יכולים להתאמן ביחד. איך מתחילים? מחר בשעה שש אנחנו רצים ליד הים. בשש בבוקר? כן, בשש לא חם. מתחיל להתחמם רק בשמונה. אני שולח לך אימייל, איך מתאמנים למרתון? עוד שבוע המרתון. מתרגשת? מאוד. אני מתפללת להרבה כוח. איך מתאמנים השבוע? אני שולח לך אימייל וכותב לך איך מתאמנים. אנחנו מתקרבים, כואבות לי הרגליים. <אח> אני לא חושבת על הרגליים, רק על הכינרת היפה. כן, כן, הכינרת יפה. עוד כמה קילומטרים? אנחנו ממש מתקרבים, כבר רואים את טבריה, עוד קילומטר אחד. <laughs> אני כבר לא יכול לרוץ. עידן? עכשיו אני מבין, אני רק מדבר ואת מתאמנת. זה בסדר, אתה מדריך מצוין, אני רוצה להצטלם ביחד. גלית, בבקשה. בלי לצלם עכשיו. אני לא יכול להצטלם עכשיו. טוב, לא צריך. אפשר רק להתרחץ בכנרת. עכשיו אני מבין. להיות מדריך זה קל, אבל לרוץ במרתון זה הרבה יותר קשה.